מיד בארץ חדשה, עם הסערה סביב חוק הגיוס מידע שהמלחמה נגמרה והפוליטיקה שוב כאן. וגם יוסי כהן בריאיון מיוחד מדבר על היחסים עם נתניהו והסיכוי שייכנס לפוליטיקה. וניגע גם בארץ נהדרת וחרבו דרבו וההשפעה של השבעה באוקטובר על התרבות הישראלית. בואו נתחיל. שלום לכם, היום אנחנו עם תוכנית שנעה מהפוליטיקה ועד התרבות, ממי שסומן כיורה של נתניהו ועד השירים של המלחמה, כמו חרבו דרבו, איתנו כאן באולפן, ההיסטוריון והפובליציסט אבי שילון, העיתונאית והפובליציסטית שני ליטמן, וכתב ישראל היום יהודה שלזינגר. שלום לכולכם, תודה רבה שאתם איתנו. וחברים, לפני שניגש לכתבות ולדיונים כאן באולפן, שאלה קצרה, האם משבר חוק הגיוס יכול להפיל את הממשלה, שלזינגר? לא. שני? אני מקווה שכן. אבי? צריך שהוא יפיל את הממשלה, לא רק בגלל שצריך להפיל את הממשלה, כי זה מה שצריך לשנות אחרי השביעי באוקטובר. טוב, עוד מעט נעסוק בהרחבה בשאלה הזו וגם בהשלכות שלה, אבל קודם, הימים האחרונים בפוליטיקה לצד חגיגות פורים, הוכיחו שהשגרה החליפה את הלחימה כמעט, הנה. הם צריכים להגיד למפלגות החרדיות, חברים, אין יותר משחקים, אתם צריכים להפנים, אתם גמרתם לקבל בלי לתת. קצת פחות מחצי שנה לתוך המלחמה, וישראל חזרה להתעסק בדבר שהיא הכי טובה בו, פוליטיקה. ההצעה של נתניהו שיאמר בהחלטה שיעדי הגיוס ייקבעו בהחלטות ממשלה, לא בחקיקה של הכנסת, ככה יהיה יותר קל לשנות אותם. השבוע זה הגיע לשיא, בין הרקטות בצפון למשבר הגדול עם ארצות הברית, כולנו התעסקנו בבלגן מול החרדים ובפרישה של גדעון סער. לא מפרקים את ממשלת החירום. ממשלת החירום היא חיונית לקיים סדר יום של השבעה באוקטובר. מי שנכנס פנימה בשם המלחמה ויצא בשם ההשפעה. הודעתי לפני שעה קלה על כוונתי להתפטר מהממשלה. ואולי באופן סימבולי חזרנו לאווירת השכלה של ימי חול דווקא בשבוע של חג. בסוף זה פורים, זה חג וצריך ללכת ו... להמשיך החיים. חגיגות פורים הדגישו בדיוק את התפר הזה, תפר בין מלחמה לשגרה. אני מאוד רוצה להראות בירושלים את ניצחון הרוח. ובתוך החגיגות בלט סיפור האדלוידה בירושלים. טקט, מחשבה תחילה, רגישות, כל אלו לא הגיעו עד למקבלי ההחלטות בבירה? חזרתה דווקא השנה אחרי שלא התקיימה במשך 42 שנים, הפכה לסאגה ארוכה שכללה שינוי שם והכנסת מיצגים הקשורים לחטופים בעקבות המחאה. כל הדרך אני חושבת על רומי ועל העוצמות שלה ועל מה קורה איתה עכשיו. פורים הוא רק הסימפטום. בזמן שצהל עדיין נמצא ברצועה ו-134 חטופים מוחזקים בידי חמאס, החברה הישראלית כבר מתחילה לחזור לשגרה. בתי הקפה והברים חוזרים לעבוד, מחירי הדירות עברו לעליות ומספר הנוסעים לחול גדל. כמעט בלתי אפשרי למצוא מקום פנוי במטוסים של חברות התעופה שטסות לארץ. גם סערת פרס ישראל. אנחנו לא יכולים לחגוג את הטקסים כאילו עולם כמנהגו נוהג. הדגישה את הרצון של כולם למשהו ישן וטוב. זה ממש כמו שהם נוהגים לומר, אני נותן פה פרס לחמאס. זה ממש לתת פרס לחמאס. ועכשיו הפנים לחגיגות יום העצמאות, כשכבר מגיעים דיווחים על שורה של אמנים בכירים שיופיעו בטקס המשואות. יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה, הללויה, הללויה. ואם חיפשתם הוכחה שאנחנו כבר בשלב אחר, אז הטלוויזיה היא מדד מצב הרוח המדויק ביותר. שם אולפני החדשות אאוט והריאליטי אין. שום דבר לא צפוי. שם יתברך! בקין אקספרס. ומה קורה בבניין כאן? מתעסקים בפגרה ומפלרטטים עם הרפורמה. התקציב שעבר, זה לא חלק מהמהפכה המשטרית? החזרת חוק רבני ערים לשולחן הוכיחה שגם אצל חלק מהפוליטיקאים חזרנו לשישה באוקטובר. זה החוק הכי טוב שקרה. גם מבחינת הווליום במליאה נראה שכבר חזרנו אחורה בזמן. הגברת המטרללת בן ארי
אמרה שזה כמעט ריגש אותה עד מאוד. אבל מאי ומירב הם לא הסיפור, הסיפור הוא אנחנו. כולנו שחווים עדיין את הטראומה, אבל חייבים להמשיך בשגרת העבודה, הילדים, החשבונות, כמו שאמר פעם מישהו... החיים עצמם. רק שבסוף החזרה לחיים עצמם תלויה בשאלות המהותיות. האם הלחימה באמת נמשכת כמו שמציגים לנו? זה פשוט... דשדוש, כרגע לא מתנהלת מלחמה, אין מלחמה, מלחמה הסתיימה. האם יש צורך עדיין בממשלת חירום לאומית? לא מדובר פה בשותפות פוליטית, שמדובר פה בשותפות גורל, ושאני אדע מדי לצאת ממנה. ומה קורה בגזרה הצפונית? אחר הצהריים שגרו כ-50 רקטות לגולן ולגליל. דבר אחד בטוח, יש אלפים שחיים בינינו שהחיים שלהם רחוקים משגרה. אי אפשר להמשיך ככה, אי אפשר. חייבים למצוא פתרון אחר. מלון זה טוב לשבוע, שבועיים, חודש. מפונים שעקורים מבתיהם כבר כמעט חצי שנה, הורים שהילדים שלהם נמצאים כבר חודשים בתוך הרצועה, ומשפחות שעדיין מחכות ליקיריהן ומתחננות, אל תשכחו אותנו. אני רוצה שהאדישות הזאת תיפסק! חייבים לחזור לשגרה, כי אסור לנו לתת לחמאס לנצח. זה משפט נכון, אבל האם כבר הגיע הרגע המתאים להגיד אותו? זו כנראה שאלה שאין לאף אחד תשובה מדויקת לגביה. בעצם, חוץ מאולי ל-134 משפחות. טוב, חייבים לחזור לשגרה, והשבוע חזרנו בגדול עם משבר חוק הגיוס. אני רוצה לפתוח איתך אבי שילון ולשאול אותך, היסטורית, כמעט כל ממשלות ישראל נמנעו מפירוק המוקש הזה, שנקרא חוק הגיוס או משבר הגיוס או חוק ההשתמטות של איך אתה רואה את זה? אני חושב שהגענו לנקודה שצריך באמת לפתור אותו, כי מה שקורה עם החרדים, הוא התחיל עם שני האבות המייסדים, עם בן גוריון שבעצם נותן להם מכסה של 400, משהו כזה, ועם בגין שמרחיב את המכסה, כן? אבל אף אחד מהם לא ראה לנגד עיניו את המצב שיהיה היום, שזה מגיע לעשרות אלפים, וזה מגיע להפרדה כמעט מוחלטת בין מי שתורם ומי שלא תורם. לא, אבל השאלה אם ממשלות במשך אולי 15-20 שנה לא הצליחו לפרק את המוקש הזה, למה שהפעם זה יצליח? מה, 7 באוקטובר? כן, כי... כן, אתה כן חושב שהשבעה באוקטובר הוא אלמנט מספיק חזק, מרכיב דומיננטי בפתרון הסוגיה הזו? כן, אני חושב שהשבעה באוקטובר, מעבר לאסון עצמו, הוא בעצם מין תמרור שאומר לנו, אי אפשר למשוך את זה עוד יותר, ופוליטיקאי שרוצה לשרוד ולהמאם את העניין עם החרדים, לא רוצים יותר כזה, מבחינתי עדיף שיחליטו שאף חרדי לא מתגייס, וזה מדינת ישראל, מאשר להמשיך עם העניין הזה של להמאם אותו, וזה הזמן לפתור את זה. אוקיי, שני, אז אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, האם השבעה באוקטובר, והאם ההרכב הזה שיהיו שיאמרו, יש ציבור גדול שמרגיש בו לא מיוצג, ולכן הבערה היא יותר גדולה בדרך כלל, האם הגענו פה לקו פרשת המים? אני חושבת שאנחנו לא יכולים יותר לדמיין שאנחנו לא נמצאים במקום הזה, על הגבול, על אותו קו אדום שחייבים להגיע להכרעה גם בעניין הזה. אני חושבת שגם החברה החרדית צריכה להיות, זה הרגע שלה להפגין את הרצון שלה להשתלב ולהשתלב באמת בתוך החברה הישראלית, מכיוון שהם חלק מהחברה הישראלית. אי אפשר שאנחנו כל הזמן נשחק על הדבר הזה של איפה כן, איפה לא, פוליטיקה כן, צבא לא. אני אגב הייתי הרבה שנים בעד לפתור את החרדים מגיוס. אני חשבתי שזה לא דבר שהוא הכרחי. מה השתנה? מה שהשתנה זה שאני חושבת שבאמת, א', אנחנו מבינים שיש בזה צורך אמיתי, וגם שאי אפשר יותר, החברה שלנו לא יכולה יותר להתפצל לאלה שיש להם חובות ואחרים שפטורים מהחובות האלה. זה באמת חלק מהלכידות ההכרחית גם כרגע, במיוחד כרגע. כן. שלזיגר, אז יכול להיות שתגיד את מה שאתה רוצה, אבל אני גם רוצה להכניס עוד שאלה אחת לתוך מה שאתה אומר. יכול להיות שאיש המפתח כאן הוא בעצם בני גנץ? לא. אני אגיד לך למה, כי זו סוגיה מדהימה פוליטית, הסוגיה של גיוס. למה? תסתכלו על המפה הפוליטית, כולם שמה, באמת, אם יש נושא שהוא בקונצנזוס, זה סוגיית הגיוס, בסדר? אם יש נושא שבו כולם, סליחה, אם יש נושא שכולם חושבים שצריך להיות בו שוויון בנטל, זה בדיוק סוגיית הגיוס. קחו את סמוטריץ', בדיוק. זה נמצא בקונצנזוס ולא מצליח לפתור אותו. אבל כשאתם עושים, אתם כתבים פוליטיים ותיקים ואיכותיים, ואתם מדברים עם כולם, נכון? סמוטריץ' יגיד לך מורן שהוא בעד שוויון בנטל, מרב מיכאלי תגיד לך שהיא גם. אפילו אם תדברו עם אנשי ש"ס, בסדר? נגיד, משה ארבל וכולם, כולם יגיד לכם, כן, צריך להיות שוויון בנטל. איך הגענו ממצב שבו יש הסכמה בין מיכאלי לסמוטריץ', למצב שזה כאילו קורה וזה? אז
הסיפור הוא קודם כל פוליטיקה. אני מאוד לא אוהב שאומרים שכל הפוליטיקאים, ואומרים את זה עכשיו הרבה פעמים, העם נהדר, הפוליטיקאים, לא, הפוליטיקאים הם אנשים טובים, הם באים לנסות לעשות טוב. קשור מסתבך עם הצרות האלה. כן, עם הזה. אבל הפעם הפוליטיקה היא באמת הרסה את האירוע. תראו מה קורה באירוע הזה. נתניהו מאשים את בני גנץ שהוא רוצה לעשות פוליטיקה. גנץ מאשים את נתניהו שהוא קנו על היריביו הפוליטיים. דרי מאשים את כולם שעלו על העץ. גלנד אמר למה בני גנץ, לוין. אבל אני חייבת לשאול אותך שאלה. אירוע... אני אתמול מסקרת את המסע ומתן הזה, למעשה כל השבוע, ואני שואלת את עצמי, למה לא מתכנסים המכובדים בשולחן, ובמקום לעשות את השיקולים של זה ושל ההוא ושל מי אי... מי זה מכובדים? נתניהו ו... אבל יש להם שיקולים פוליטיים, זה הסיפור. ולמה הם לא אומרים מה צריך? בוא נחשוב רק זה, מה צריך. אבל... כי זה בדיוק הסיפור. בסוף, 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 הפתרון הוא... זה יעשו, כאילו, אני אגיד משהו ואני אצטרך מתישהו להתנצל עליו, ממשלה בלי חרדים. אין ברירה אחרת, זאת אומרת, בקונסטלציה הפוליטית, בסדר? אין, כשהחרדים נמצאים, וזה הדבר הכי חשוב להם, אי אפשר לשנות את הדבר הזה. עכשיו, זה פוליטית. עוד מילה היא שגם שהחרדים יהיו בחוץ, גם אז זה לא ייפטר. כי בסוף, סוגיית הגיוס, ואני קצת סיכרתי את העולם החרדי כמעט 15 שנה, בסוף זה עניין הרבה יותר מהותי. אני רק אקח אתכם לדוגמה קלה, כי אני מרגיש שככה השתלטתי על הזמן קצת, ופה אנשים חשובים מאוד, אבל רק כדוגמה. אתה לא חושב שגם אצלם יש כוחות שבעצם מעוניינים כן להיות יותר משולבים? אני אספר לך משהו בסוד. לא. זה לא, לא, הרוב הוא מיינסטרים, חרדי. אבל זה ברור שאי אפשר. אבל זה בדיוק הסיפור. זה בדיוק מה שרציתי לתת לכם דוגמה. תקחו למשל את הציונות הדתית. אני, בן הציונות הדתית, כשאני גדל מכיתה ב', אני שומע על רועי קליין ועל אביגדור קהלני, ועל כל סיפורים הצבאיים, ובבני עקיבא יש חדר הנצחה שבו כל תמונות הנופלים מהעיר. וכל ההוויה היא רק להגיע למכינה קדם צבאית, וכל ההוויה היא רק להגיע לקרבי. בציבור החרדי זה לא קורה. וכשזה לא יקרה משם, כשזה יהיה אנטי כבר מהמקום הזה, זה לעולם לא יתכנס, לא משנה איזה חוק ינסו. אז רגע, אבי, בוא תשלים. אז לכן אני חושב שהשאלה הזאת של הגיוס צריכה להיות חלק משאלה יותר רחבה. זאת אומרת, למה שהחרדים לא היו כמו החרדים בניו יורק? אתה יכול להמשיך להיות חרדי ולעבוד ולהיות חלק מהחברה, והגענו לנקודה בהיסטוריה של מדינת ישראל, שבאמת אם לא פותרים את מכלול הבעיות, כלום לא יעבוד, ולכן השאלות צריכות להיות לא רק מי מתגייס אל העבודה, לימודים, באמת לעשות פה משהו שאתה בונה את ישראל מחדש. אגב, אפרופו השיח שאתה מדבר עליו, אני גם שואלת את עצמי לגבי ההורים החרדים שאמורים עכשיו להכריע לגבי השאלה. נניח שאומרים, כל מי שלא לומד הולך לצבא, מבחינת ההורי, הילד שלו הוא סוג ב', הוא הולך לצבא ולא הולך ללמוד, יש כאן איזושהי בעיה גם בעניין הזה. אני לא, אני גם לא מבינה את העניין הזה שאין רצון באמת מתוך החברה להיות חלק שתיווצר איזושהי מוטיבציה חיובית. אולי לא לכל הדרך, כלומר לא ליחידות הקרביות ולא לשילוב עם נשים, ובסדר, אני מבינה שיש הרבה בעיות פרקטיות. אבל ממש במובן שהרי החרדים הם כבר לא איזה, אנחנו לא מדברים על נטורי קרתא שאין להם שום הזדהות עם מדינת ישראל. בהרבה מאוד מובנים הם כן חלק מהחברה ויש להם הרבה קשר אליה. אז איך זה יכול להיות שרק בעניין הזה זה נשאר מאוד מאוד... אגב, אני רוצה לשאול אותך, שלזינגר, דווקא בגלל שסיקרת דתות וחרדים, אנחנו תמיד עושים איזושהי הבחנה בעניין הזה של סוגיית הגיוס בין ש"ס לבין יהדות התורה. וגם עכשיו מורן דיווחה ואחרים דיווחו על זה ששרי יהדות התורה יתפטרו במחאה אם יהיו סנקציות נגיד בחוק הגיוס. באמת יש כאלה ניואנסים משמעותיים, דרמטיים? כן, מאוד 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 משמעותיים, אבל הם גלויים לציבור. זאת אומרת, מי שקרא לפני מספר חודשים את המניפסט האנטי-ציוני של ישראל אייכלר, שמדבר על זה שמדינת ישראל היא כמו גטו עברי, וכל מיני ביטויים שבאמת, אם היינו קוראים אותם בעיתונים אחרים, היינו אומרים, וואו, זה ממש רע. לעומת, למשל, עוד פעם, תמיד לוקחים את משה ארבל כאיזשהו דוגמה לחרדי המחמד, אבל בואו, דעותיו של משה ארבל, אפשר לקחת אותם, שמענו את יעקב מרגי מדבר בצורה הזאת, אריה דרעי עם דעות מאוד מאוד ישראליות, כן, אבל עוד פעם זה, לא, אם לוקחתי למקום הזה רק שנייה, ש"ס היא לא מפלגה אנטי-ציונית. הגן הוא מהבית, בוא נלך עוד פעם לבית, בסוף, ההבדל הכי פשוט זה כשנגיד אצל האשכנזים, חוזר מישהו, אצל האשכנזים לא ילכו לסבתא שיש לה טלוויזיה ודוד חוזר בתשובה.
בסדר, חוזר בשאלה. אצל הספרדים זה מאוד מאוד נוכח, זה מאוד מאוד ישראלי ברמה הזאת, ולכן זה גם עושה להם משהו. דרך אגב, זה מחזק את הטענה של החרדים האשכנזים, שאומרים, אם אתם רואים מה קורה לספרדים, אתם רואים מה קורה בפריפריה, הם רק קצת הולכים זה, והם כבר עוזבים, כבר יש איזה דוטו שחוזר בשאלה, כבר יש טלוויזיה בשבת. אז אנחנו שומרים על פח השמן הטהור, ואותנו אף אחד לא יודע. שאני, בואו נתקדם לנושא הבא, שהוא גם קשור לכתבה שראינו קודם. חגיגות פורים בצל המלחמה, היה כאן ויכוח עם ראוי מצד אחד בזמן מלחמה ואבל ושכול היום ונורא שמדינת ישראל חווה כבר הרבה מאוד חודשים, לבין בעצם הרצון לחזור לחיות, לחזור לנורמליות, גם בתוך הכאוס והרע שיש כאן. טוב, קודם כל זאת שאלה כמובן מאוד אינדיבידואלית. היו אנשים שהרגישו שיש להם את הצורך הזה, אולי בשביל הילדים שלהם, אולי כדי טיפה ל... אבל זה יוצא מהסוגיה האינדיבידואלית ברגע שנגיד עיריית ירושלים, החליטה לעשות עד לא יד. אבל זאת השאלה... כן, אז זה המקום שבו בעיניי נעשתה טעות. אני חושבת שלא הייתה צריכה להיות, במיוחד ש-42, נדמה לי 42 שנה, לא הייתה עד לא יד בירושלים, פתאום דווקא השנה היה הכרח לעשות. אז זה קצת מוזר. כן, בהחלט יש בזה סוג של אצבע בעין. אם יש שנה שבה אנחנו צריכים להראות תקומה מסוימת, שבה אנחנו צריכים להראות לאויבים שלנו, לא. אתם לא תנצחו אותנו, לא תורידו אותנו, זה השנה, בסדר? באופן אישי... אז אני לא מאמינה בדבר הזה של להראות לאויבים שלנו. האויבים שלנו עשו מספיק, ואני חושבת שהם מבינים שהם פגעו בנו, גם אם נתחפש או לא נתחפש, הפגיעה בנו היא מאוד ברורה. אי אפשר להסתיר את זה. זה שנתאפר ונצא לרחובות, זה לא יהפוך את מה שקרה ללוקחים. יש איזשהו מנעד אמצע, יש איזשהו מנעד אמצע מסוים שאומר, בין האלה של להראות את התקומה על מה החיילים שלנו נפלו, לבין לצאת עכשיו ולהתקרחן למוות. לא, אני חושב שהבעיה פה היא שזה לא צריך להיות באופן רשמי. זאת אומרת, הרי מה שקרה במלחמה במשך חודשיים, כל החודש הראשון, אנשים רבים לא עבדו ולא יצאו מהבית. ואחרי חודשיים שלושה התחלנו לחזור. זאת אומרת, העירייה לא צריכה עכשיו לכפות את החגיגה. אם אזרחים מרגישים שזה הפורקן שלהם, זה 100%, ואם מישהו מרגיש שלא, זה גם 100%, אבל זה לא צריך להיות שעיריית ירושלים היא עכשיו אחראית על עד לא יד, אלא להפך, המדינה צריכה לסגת, והאזרחים צריכים לבטא את מה שהם מרגישים. בוא נדבר רגע על העניין ההגדרה. בסוף אין הגדרה למלחמה שמתחילה ושמסתיימת, וגם אף אחד לא יודע להגיד לנו כמה זמן הדבר הזה ייקח. השאלה אם זה באמת, אפילו אגב, ניסיתי לבדוק דרך ועדת חוץ וביטחון ודרך מקומות אחרים. אין הגדרה. אנחנו לא יודעים מתי המלחמה הזאת. מי מחליט מתי מלחמה מסתיימת? זה אמור היה להיות בחוק, לא עשו את זה. הרמטכ"ל, ראש הממשלה. קודם כל, אלה דברים שקורים באופן טבעי. המלחמה עדיין נמשכת. אני חושב שאנחנו אבל מצביעים על הבעיה הגדולה ביותר של ישראל, שישראל היא מדינה שלא יכולה להיות במלחמות כל כך ארוכות. וכבר לפני חודש וחצי שחמאס היה מוכה, היו צריכים לבוא ולהגיד נוסחה מאוד פשוטה, או שאתם נכנעים ונותנים לי את החטופים ואז אני עוצר את המלחמה, okay. כי הרסנו את עזה וקיבלתם מכה. ברגע שלא עשינו את זה, זה כמו ב-82 בלבנון, שכבר גירשת את אשף, הצלחת לסלק את אשף מביירות לטוניס, ועד ישראל המשיכה והסתבכה. יש פה פספוס שהיו צריכים להכריע את זה לפני חודש וחצי. אגב, אני סתם ברמה אישית, אני חושב שזה קצת דומה לשאלת הטיסות לחול, שזה דבר עניין אינדיבידואלי, זה לא דבר פרטי. אני פשוט נוסע על הקו תל אביב-ירושלים, ותמיד הרכבת עוצרת בנתב"ג. בחודשים הראשונים הנתב"ג היה שומם, כלומר לא הייתה תנועת נוסעים. היום אני רואה את תנועת הנוסעים בשדה התעופה, ממש כמו בימים שלפני 7 באוקטובר. זאת אומרת, זה עוד איזושהי אינדיקציה שכן הישראלים רוצים לחזור. אני לא יודע, שלזין קורא לזה תקומה, אחרים קראו לזה נורמליות, שגרה. ואתם יודעים, אבל השאלה שאני, גם אם אנחנו סוג של מנסים לחזור לשגרה, אם זה בעצם גם נותן לגיטימציה למחאה לחזור לרחובות. אנחנו רואים שכן, זה עדיין לא תפס, זה לא חזר למימדים שזה היה, אני חושבת, לפני, בזמן הניסיון ההפיכה. זה עדיין מאופק? זאת אומרת, יש איזה מישהו עם היד על הסכר? אני חושבת שאנשים באופן טבעי, שוב, אינדיבידואלית, הם עם היד על הסכר, מכל מיני סיבות, גם עייפות, גם עוד לא בטוחים שזה הרגע, אבל לאט לאט זה כן מתגבר. גם הארגונים עצמם היו זהירים עד עכשיו, עכשיו זה מתחיל להיות הארגון עצמו של המחאות תופס תאוצה. אבל אני חושבת שבאמת המדינה כמדינה לא היה קורה שום דבר אם לרגע היינו אומרים אנחנו באיזה שנת אבל, זה עוד לא נגמר, יש חטופים. כן, כלומר לוותר על המחאה? אני דווקא דיברתי על החגיגה, אני מדברת על... אז אולי התכוונתי לשלזינגר.
לוותר על המחאה? כן, כלומר, זה בלך על הגיטימי כרגע? המחאה של החטופים, ודאי שלא, של משפחות החטופים, מה זאת אומרת? מעבר למסר ולהשאיר את זה בציבור, זה גם המשפחות... הרי יש שני מוקדים לא מעט... שם, יש את מוקד הכיכר ויש את מוקד לי, קפלן. ברור לי, יש כאלה גם אגב שרוצים... אתה אומר מוקד קפלן הוא פחות לגיטימי? זאת כך, יש את משפחות החטופים שצריכות להפגין, וזה עושה... סיפרו לי כמה משפחות, שזה גם ממלא את יומם. זאת אומרת, אי אפשר לשבת בבית כל היום ולהתחפן, זו הרגשה של עשייה וזה חשוב מאוד. זאת אומרת, זה מחאה, זה יותר תזכורת. לכן אמרתי, לא, אבל בציבוריות הישראלית נכנס איזשהו זה, ויש את הטרמפיסטים מקפלן, שזה כאילו לא, אני מודה שאני פחות מתחבר, אבל זכותה. לא, אבל אני חושב שהמחאה האמיתית צריכה לצאת הפעם בשביל להצליח, כן? בטיימינג כל כך נכון, כי הציבור רוצה שינוי, כן? הציבור, אבל המחאה צריכה להיות לא של קפלן, ולא של דברים שהיו לפני כן. צריך להיות טיימינג מסוים, אולי אני מקווה אחרי עסקת שבועים ואחרי עסקת החטופים. אתה אומר, זה עוד לא הזמן? לא, המחאה האמיתית צריכה להקיף מסדרות ועד קריית שמונה, קפלן צריכים להיות שם, אבל מאחורה... אגב, זה כמו הסוגיה להקדמת הבחירות. רוב הציבור חושב שצריך להקדים את הבחירות, הוא לא חושב שצריך לקיים אותם בנובמבר 26, אבל השאלה מתי. בדיוק, השאלה היא הטיימינג. ורוב הציבור הוא מכריע המלחמה. אני מסכים איתך שצריכה להיות מחאה שהדרישה שלה קודם כל בחירות, והיא צריכה להיות מעבר לקפלן, והיא צריכה לאחד את העם, וזה נורא תלוי בטיימינג. אבל אם נבחרי הציבור לא חושבים שבכלל הם צריכים לתת דין וחשבון על הדבר הזה, לא יכול להיות דבר. אז יכולות להיות מחאות מפה ועד... זה בדיוק הסיפור, המחאה הזאת שמתעוררת עכשיו, היא מחזיקה את נתניהו באוויר. זאת אומרת, נכון. היא ממש דוחקת את ה... ברגע שאנשים מהצד הימני של המפה... למה? כי הוא לא חושב שזה קשור אליו באיזשהו אופן, הוא לא מבין שזה מופנה כלפיו. אני לא הולך איתך רגע למהות של מה שהוא חושב, כי אני חושב שאני מסכים איתך בעניין הזה, וגם אמרתי זה פה לא מעט. אני הולך לניתוח הסוציולוגי פרשני פוליטי של הדבר הזה, שבו רואים הרבה מאוד אנשים ממחנה הימין, אנשים כמו אחים לנשק שפתאום יוצאים בסיפור הזה של הגיוס, ואומרים, חבר'ה, אתם, הלו, צעקתם, השתמשתם בצבא, דיברתם על סרבנות, עכשיו אתם תיתנו לנו את המוקד, וזה בדיוק אותו דבר. כל הרחפנים האלה עם אזור הקפלן וכל הדברים האלה, זה כאילו עושה לאנשי הימין, שכביכול חלק מהם, לצורך העניין, נגיד, אבי שילון כזה, שלדעתי, נטוע דעותיך אולי בעבר היו, טוב, סתם דרכתי פה על זה, שבעיניי הוא יכול להיות, אני אפיק, שיכול להיות ימני, אבל מאוד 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 לא, מאוד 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 רוצה לראות את הממשלה הזאת נופלת, בסדר? אבל יכול להיות שאנשים כמו אבי למשל, יראו איזושהי מחאה, שיעוררו בהם משהו כזה, והם יגידו, רגע, כל מה שעושים פה זה רק להפיל את הממשלה ודברים כאלה, יאללה, אני בדיוק, אני מצופף שורות, אני עם נתניהו, זה המחאה, בדיוק, המחאה, כאילו קצת מחזקת את הבייס הימני. טוב, תן לו לענות ונמשיך. זהו, אני רק מסכים שיש... נוצל מראש על ה... לא, בסדר, לא נורא, עליי לדבר בהזדמנות אחרת, אבל אני מסכים איתך שאתה מזהץ לי נכון, אצל הרבה אנשים יש משהו שקפלן יכול לעורר אנטגוניזם, גם אם הם מסכימים עם קפלן, כן? ולכן המחאה הפעם צריכה לנצל את התמיכה העממית, בצורה כזאת שהטיימינג יהיה נכון, והזהות של המוחים יהיו נכונים, ואז אני בטוח שנבחרי הציבור ייכנעו לציבור, לדרישות של הציבור. בשביל זה צריך שהמוחים שלא היו חלק מקפלן, ייקחו גם הם... נכון, אנשים כמוני, אני מתכוון לעשות את זה גם באופן אקטיבי, ולכן זה צריך להיות לא קפלן, למחות, אבל לא דרך... מי האנשים שיראו את משה רדמן, למשל, לוקח את המושכות, ויגידו, רגע, אני הייתי נגדך בסיבוב הבא, בסיבוב הקודם, אבל עכשיו אני אלך אחריך. זה לא יהיה רדמן, זה יהיה אנשים כמוני. לכן אני אומר, הדמויות האלה... והדמויות האלה... הדמויות האלה והמחאה הזאת גורמים להתלכדות, אמרה מורן, ציפוף השורות בתוך הבייס היום. אוקיי, טוב, השבוע קרני אתה פגשת את יוסי כהן, סימן שאלה גדול מרחף מעליו, כמעט לכל מקום שאני הולכת, שואלים אותי מה יהיה איתו, איך אתה התרשמת? אז אני חושב שגם יהודה וגם את תסכימו איתי שאנחנו מתמכרים לדמויות פוליטיות חדשות, כי הם סוג של משהו חדש שאנחנו לא מכירים, אנחנו נורא סקרנים לדעת מי הם האנשים האלה, מה עומד מאחוריהם. זה היה קרה לנו עם בני גנץ, עם גבי אשכנזי ועם גדי אייזנקוט. אנחנו מכירים אותם כאנשי צבא, לא יודעים לכם כפוליטיקאים. ברוב המקרים זה מסתיים במפח נפש. יצאתי לבדוק מה חושב יוסי כהן. אני חושב שמדובר באיש מאוד משופשף, מאוד מודע לעצמו. בכל הסוגיות הפוליטיות עדיין מרחף סימן שאלה גדול סביב האיש ומטור. בוא נראה את הכתבה שאתה עשית, את הרעיון המיוחד עם יוסי כהן, ונחזור לדיון. שלום לראש המוסד לשעבר, יוסי כהן. שלום רב, אדוני. איפה היית בשבעה באוקטובר? הייתי בשבת, בחג, בבית, עם המשפחה, בנחת וברוגע. היינו אחרי ערב שמחת תורה, והתעוררתי לתוך האירוע הזוועתי הזה שכולנו מכירים, של השבעה באוקטובר. אתה הערכת כאיש ביטחון מובהק
שדבר כזה יכול לקרות למדינת ישראל? אני יודע שבקוראי ערכות מודיעין תמיד צריך להשפיע מתוכחה בהרבה מאוד מימדים של צניעות. אתה חייב להבין שאתה לא רואה את כל התמונה, אתה חייב להבין שהפאזל לא כולו בידך, אתה חייב להבין שכל הערכה מודיעינית שתקבל לא יכולה להיות נחרצת כפי שהיא לעתים נאמרת. אבל האירוע הזה הפתיע גם אותך? מאוד. הפתיע אותי בשתי רמות. ברמה הראשונה, הרמה המודיעינית. הוא יכול להיות היעדר מודיעין מספיק חודרני, שלא נתן לנו תמונה מספיק מלאה או תמונה מספיק ברורה. והדבר השני, התרגום של התמונה שעל פי הפרסומים. אני לא יודע מה נאמר שם, צריך לומר, אני לא חלק מהמערכת כבר כמעט 3 שנים, אני לא יודע איזה מודיעין התקבל אז באותם הימים או בחודשים שקדמו לשבעה באוקטובר, אבל צריך לומר שבכל עולם ההפתעות שאני מכיר, הפתעה אסטרטגית מדגם כזה, לא פגשתי הרבה מאוד שנים. האם בסולם הערכים שלך, ראש ממשלה שתחת אחריותו קורה אסון כזה, צריך לדעתך להתפטר? אני חושב שמה שצריך לקרות במדינת ישראל מכאן ואילך, בשוך הקרבות ובתום המלחמה, אני חושב שכרגע אפשר לקרוא לבחירות, אני לא חושב שנכון לנהל בחירות כרגע. אני חושב שנכון יהיה לנהל בחירות בתום הקרבות. אני חושב שמי שנוכח שם, ואנחנו העם, נרצה או לתת אמון מחדש, או לבחור מחדש באנשים שאנחנו מאמינים בהם באורח אחר. ולכן השאלה המאוד לגיטימית הזאת, שנקראת שאלת את מי אנחנו בוחרים להנהגתנו, שאלה שצריכה להתנהל אחרי ובתום המלחמה. אז אתה אומר, בחירות צריכות לחכות אחרי המלחמה, אבל גם לא יכולות להישאר במועדן המקורי. אני, קשה לי להעריך מתי תיגמר המלחמה, ולכן קשה לי לתת איזה מועד מדויק לבחירות, מתי תהיינה ואיך תהיינה, אבל עקרונית, כן, אני חושב שנכון יהיה ללכת לציבור ולשאול את דעתו מחדש. בטח אחרי אירוע דרמטי כל כך. כן. במשך שנים מדינת ישראל הצימה את החמאס, העבירה כסף, נמנעה מחיסול ראשי החמאס. האם המדיניות הזאת, הקונספציה הזאת, הייתה טעות? מדינת ישראל לא הצימה את החמאס. ממש לא. לא העברנו כסף לחמאס, לא כיווננו את יהבנו או את יהבה של מדינת ישראל כדי לסייע לחמאס. עצם השאלה הוא לא נכון. אתה כופר בקונספציה הזאת לא שישראל היא זו שטיפחה את החמאס. שונה, ממש לא. אני כובל במלוא הלשון. אחד, כולנו, אני חושב, מבינים שהיה מאמץ. מאמץ, דרך אגב, לאומי, אם תרצה, מאמץ נכון. לחיות, נקרא לזה, חיים בצוותא עם תושבי רצועת עזה. היום הרי שכולם יוצאים כנגד מה שנקרא הקונספציה או משהו, האם יכולנו לנהוג אחרת, הרי שרוב הארגונים, גם אלה הנוכחים כאן, גם אלה שוחרי השלום, דחפו, כן, לחיים יותר ויותר נכונים מול תושבי הרצועה, שאינם מזוהים כאנשי חמאס בהגדרה. אנחנו ניסינו לעזור לאזרחי הרצועה, כבר אמרתי את זה לפני 3 שנים, ואמרתי את זה כבר גם בתפקידי, שטעינו בנושא הזה, והכסף אכן חלקו נעשק ולא הגיע לאזרחי הרצועה, אלא הגיע כנראה לידיים של החמאס. מדינת ישראל לא טיפחה את החמאס, זאת אמירה שאיננה נכונה. טעינו גם בכך שלא חיסלנו את ראשי החמאס גם בחול וגם ברצועה? על פי פרסומים זרים, אני מניח שראית את חלקם, היו גם פעולות כאלה ואחרות כנגד חמאס חול, מה שנקרא תשתיות של חמאס מחוץ לשטח מדינת ישראל. העניין הזה הוא רק החלטה של מדיניות. הארגון, שמעתי בראשו, היה ויקבל הנחיה, והיה וקיבל את ההנחיה בזמנו, אם היה מקבל את ההנחיה בזמנו, הרי שהוא יודע להיפרע מכל טרוריסט באשר הוא על פני כל הגלובוס. אבל זאת הייתה טעות לא להיפרע מאותם טרוריסטים, אנשי חמאס בחול? בהחלט כן. אני רוצה לשאול אותך בנושא החטופים, האם אנחנו יכולים להחזיר את כולם, כולל חיילים, או שזה משימה בלתי אפשרית? אני חושב שהמשימה היא אפשרית. אני חושב שזה תלוי מאוד בעוצמת הלחץ שאנחנו משפיעים גם מכאן, גם דרך ארצות הברית, שעושה, דרך אגב, ימים כלילות כדי להביא לעסקה. אני חושב שהקטרים, כמיטב הבנתי, הם גורם הכרחי. אולי אנחנו לא משוגעים על הז'אנר הקטרי ועזרתם ההיסטורית לחמאס, אבל אנחנו חושבים, אני לפחות חושב, שכרגע הקטרים הוא גורם חיוני והכרחי לגיבוש עסקה כנל. אני חושב שזה עדיין אפשרי, אני חושב שזה מאוד מאוד חיוני שנשאף לשם. זה אומר גם במחיר של לעצור את המלחמה? עצירה לא מוחלטת, כן. מדינת ישראל לא יכולה לחתום בשום שלב בתולדותיה על קבלתו של ארגון טרור שחורט על דגלו את השמדתנו
ולסלוח לו בשל פעולה כזאת או אחרת. האם העצירה צריכה להיות עצירה טקטית ולא לשם החזרת רוב החטופים או את כולם? תשובתי כן, בהחלט כן. צריך לעשות את ההפסקה הזאת כדי לאפשר את הוצאתם במחירים שאנחנו נצטרך לשלם אותם. מה התשובה שלך או העמדה שלך לגבי היום שאחרי? זו סוגיה שישראל ממעטת לעסוק בה, אם בכלל? אני אמרתי את דעתי כבר בימים הראשונים למלחמה וביקשתי וגם קיבלתי לפחות חלק מהמנדט לעסוק ביום שאחרי. היום שאחרי בעיניי הוא קריטי, כי אם תרצה, צפיתי פני עתיד במידה מסוימת וצנועה. אני עדיין משוכנע שהדיון של היום שאחרי, בשוך הקרבות, צריך להתנהל תוך כדי המערכה הצבאית. וזה הדיון שאינני שומע מספיק שהוא מתנהל. אני הרי, לפחות בשבועות הראשונים, נסעתי ברחבי העולם, נסעתי ברחבי המזרח התיכון, מתוך או מתוקף אותה משימה. ניסיתי לגבש... אגב, כאדם פרטי. איזושהי... לא, בהתחלה לא כאדם פרטי. אז מטעם. אמנם על חשבוני, אבל לא כאדם פרטי, אבל מטעם ראש הממשלה. הרי בסיכומו של דבר נאמר שהמנדט הזה ניתן לפרק זמן קצוב. למה זה נפסק? חדלתי לעסוק בזה. חדל לעסוק בזה. מטעמיו שלו. וקיוויתי גם אז שהדיון של היום שאחרי, שהוא בעיניי אחד הדברים הכי חשובים לעסוק בו כרגע, מתנהל או יתנהל. אני מודה שאני לא רואה את זה. אני מודה שאני לא רואה מספיק מן הדבר הזה. אמנם אני לא נוכח בחדרי חדרים, ואולי דנים בנושא הזה, אבל אני מהמר שהמצב הוא שונה מכך. לכן, אם תראה את המאמץ הבינלאומי המאוד גדול, שמשקיעה בו בעיקר בעיניי ארצות הברית עם המתווכות העיקריות, מצרים, אני יודע שמדינות ערביות נוספות, נמצאות בתהליך הזה ומנסות לקבל מאיתנו איזושהי תבנית אסטרטגית ליום שאחרי. היום שאחרי בעיניי, לא יכול להיות, בנחרצות אני אומר את זה, כיבוש מחדש של רצועת עזה כולה. הגיעה השעה לגבות מאיראן מחיר באופן שונה. האם נכשלנו במשימה שלנו למנוע נשק גרעיני מאיראן, ואם בסוף לא יהיה מנוס מתקיפה באיראן? שתי תשובות שונות. אחת, לא נכשלנו, לאיראן נשק גרעיני. אין להם יכולת כרגע, למיטב הבנתי המודיעינית, לקיים צוות או קבוצה שיכולה לקיים כרגע או להרכיב מכל החומר המואשר הזה פצצה. אז לא נכשלנו, כי לאיראן אין נשק גרעיני. התשובה... השאלה השנייה. בוא נהיה ערוכים לזה בכל רגע נתון. אני חושב שמדינת ישראל לא יכולה כרגע לא לשמוך על איש, לא ברצועה ולא בחזית הצפון, ולא בשום איום אחר שיש על מדינת ישראל, ויש. אני מצפה שהדרג המדיני ינחה את הדרג הצבאי, את הדרג האופרטיבי של מדינת ישראל כולו, להיות ערוך למצב שבו איראן אכן תחליט, והיא עדיין לא החליטה, לפרוץ לנשק גרעיני. זה לא פרויקט ההשערה, זה לקחת את החומר המואשר, והפצצה, מה שאתה החומר אומר. הבקיע ולהכניס אותו, לעבוד. ובמקרה הזה אתה אומר, לא יהיה מנוס מתקיפה של איראן. לא יהיה מנוס מתקיפה של איראן. בוא נדבר קצת עליך, על יוסי כהן. יוסי כהן איש ימין? כן. במותיו? אני בוגר בני עקיבא, בני עקיבא דאז, וגם היום התנועה ימנית למדי. אני חושב שיש לי אונות שונות, או חשיבה יותר, נקרא לזה, יותר משוכללת מימין או שמאל או מרכז, כפי שאנחנו מנסים להגדיר היום אחד את השני. כי מבחינות רבות אני מאוד מאוד ליברלי. מבחינת זכויות להטאבים, מבחינת גיוון, מבחינת שוויון מגדרי ועוד. אני מאוד, אם תרצה, בצד הליברלי, אני אפילו לא יודע אם לקרוא לזה הצד השמאלי של המפה, כי אין לי מושג האם ימניים הם בכך לא ליברליים בתחום הזה. Okay. ומצד שני, במלחמה כנגד אויבינו, אני על קיר הברזל. אני מאוד מאמין בכך שאנחנו חייבים לוודא שיש לנו כוח עליון צבאי מוגזם, נקרא לזה, במידה, עד כדי כך שלא יחשבו ולא יהססו או יעלה במוחם של אויבינו לתקוף אותנו. יחד עם זאת, אני אשמח, והנה שוב, אולי הצד השני, הטוויסט לעשות ולהמשיך לעשות הסכמי שלום כפי שעשיתי, או כפי שתרמתי. כשאני שומע את כל הדברים האלה שאתה אומר, כמה זה מקרב אותך לפוליטיקה הישראלית? ההחלטה עוד לא נתקבלה. אני יודע שאני נשאל הרבה מאוד לעניין הזה, אני רואה שנעשים סקרים שלא מטעמי בנושא הזה, אני רואה ורוכש, בוא נאמר, הרבה מאוד קולות חיובים גם בכיוון הזה, החלטה טרם התקבלה. אני אומר לך תודה, ומדינת ישראל אומרת לך תודה, על כל הפעולות החשובות, הנועזות,
שהמוסד עשה בהובלתך. תודה רבה, יוסי. היית קרוב מאוד לנתניהו הרבה מאוד שנים. מה קרה ליחסים ביניכם? לא קרה ליחסים בינינו שום דבר. הוא היה בגדול, נקרא לזה בשפה היררכית, הוא היה המפקד שלי. לא הרבה מאוד שנים, הוא היה הבוס שלי. אני הייתי ראש המל"ל שלו, של מדינת ישראל כמובן. הייתי מינוי של ראש מוסד. אני הערכתי את פעולתו הביטחונית והמבצעית של האיש. הערכתי את מה שהוא תמך בנו ובפעילות הביטחונית והמבצעית שהמוסד עשה. אני לא הגדרתי את היחסים אחרת מכפי שהם מוכרים. שום חתול שחור, שום חיכוכים, ביקורת. לא, אין בינינו חיכוכים ואין בינינו ביקורת. לא התווכחנו, לא רבנו, לא שאני יודע. אולי מאחורי הקלעים יש דברים שאתה שומע, אני לא רואה אותם דרך אגב, אני גם מבקש בתוך תוכי להתעלם מהעניין הזה. אגב, כאיש ימין, אם תצטרף למערכת הפוליטית, זה במסגרת רשימה חדשה, רשימת ימין, כלומר, יש לך כבר איזה שן מחשבות? אם מחליט להצטרף, אני מניח שההחלטה תכיל בתוכה גם את המנגנון, אבל כרגע, כאמור, לא החלטתי להצטרף, וממילא, אין מנגנון מוחלט. אתה שואף לראשות הממשלה ביום אחד? אם מחליט, אני חושב שנדון בזה פעם נוספת, נדבר okay. שוב. אני רוצה לסיום, מה אתה יכול לספר על השירות עצמו? איזשהו מבצע, אולי העלמת פעם איזה מישהו מאויבינו, משהו שאתה יכול לספר, שיחשוף גם את יוסי כהן הלוחם, לא רק ראש המוסד. אני חושב שאחד הדברים הכי מרגשים, אולי הכי חשובים שעסקתי בהם ברמה האישית, בגיל מאוד מאוד צעיר, לפני הרבה עשורים, היה סוגיית שבויים ונעדרים אחת. שבזכות גיוס של גורמים מאוד מאוד רלוונטיים בצד האויב, הגענו בעצם לפתרונה המודיעיני של הסוגיה, דבר שיכולנו בעקבותיו להכריז על שניים מנעדרינו כחללים, ואחר כך לשאת ולתת על הבאת גופותיהם ארצה, וכך קרה. אני חושב שהאירוע הזה... זה פעילות שהשתתפת בה מעבר לקווי האויב? כלומר... מעבר לקווי מדינת ישראל. היא כמובן נחצתה פנימה לתוך קווי האויב, גם אם לא ברמה האישית, אבל היא בוודאי הייתה במדינות היעד, ולא במדינות, רק במדינות הבסיס. העילה הזאת שיש למוסד, שיכולים להעלים אנשים ולחסל אויבים סטייל סרטי ג'יימס בונד, כמה זה קרוב למציאות? אני מציע לך להצטרף ולגלות את זה בעצמך. אני כבר, כנראה בגיל כבר פחות מתאים לתפקידים האלה. אין גבול. יוסי כהן, ראש המוסד לשעבר, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה. כן, זה היה ראיון עם יוסי כהן. שני, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו נמצאים כאן באיזושהי תרבות ריאליטי בשנים האחרונות בפוליטיקה. יאיר, בני, יוסי כהן, בנט, הפכנו להיות פחות לדבר באידיאולוגיה, יותר לדבר פרסונלית על האנשים, ואנחנו יודעים גם כמה קשה לשרוד את הפוליטיקה. אני שואל את עצמי, האם יוסי כהן, למשל, זה דבר שיכול להחזיק, או שאנחנו עדיין בסוג של בועת הריאליטי הזאת, בועת הרייטינג? אני חושבת שאנחנו, אני לא יודעת אם הייתי מגדירה את זה כבועת הרייטינג, אני חושבת שאנחנו כבר הרבה שנים כמהים לאיזה סוג של נציגים חדשים, פוליטיקה חדשה, אנחנו עוד לא מסוגלים להגיע אליה, ולכן אנחנו בעצם שוב ושוב בוחרים באנשים שהם בעצם די דומים למה שהיה קודם, כלומר זה אותם גברים, יוצאי מערכות הביטחון, זה לא שבאמת יש פה איזו בשורה מהבחינה הזאת. נכון שכבר לא מדברים באידיאולוגיות קלאסיות, כי העולם כבר לא הבנו שזה לא האופן שבו הוא מתפקד, אבל אני לא יודעת, כשיוסי כהן יחליט לרוץ באמת באופן רשמי לפוליטיקה ויעשה קמפיין, אז אולי נצליח לדעת יותר על מה הוא באמת חושב ומה התוכניות שלו. בינתיים... אנחנו לא ממש יודעים. בינתיים קשה לומר, הוא בסדר, הוא נראה, הוא טלוויזיוני. אם זה התנאי, אז את זה הוא עובר. והבנתי שהוא מדבר אנגלית, אנגלית שלו טובה, הוא קצת מזכיר את עמוס תמם, אז בסדר, אוקיי. אבי שילון, אני רוצה לשאול אותך, אבל אתה כתבת על מנהיגים פוליטיים. יש לו את ה-DNA הזה של מנהיג, בטח אולי מנהיג של מפלגה כמו הליכוד? זהו, האמת היא שגם עקבתי קצת אחרי יוסי כהן במהלך המלחמה, הוא עניין אותי. אני חושב שמה שמיוחד בו הוא שהוא מאוד פרגמטי. זאת אומרת, הוא באמת מישהו שיכול להגיד מפה, לקחת מפה ולשם, כמו שהוא אומר, הרעיון להתנתק מרצועת עזה לחלוטין הוא רעיון מעניין. הוא מגדיר את עצמו ימין, אני חושב שזה שהוא בגדול מאוד פרגמטי. הוא שונה כמובן, רואים שהוא בא מהמערכת, זאת אומרת הוא פונקציונלי, הוא איש מוסד כזה, הוא לא נועם קריזמטי,
השאלה העיקרית היא בעיניי עד כמה יהיה לו אומץ, כי זה מה שצריך. אני חושב שאחרי השבעה באוקטובר אני אימצתי מדיניות של no bullshit. זאת אומרת, עד כמה הוא יכול להגיד בגלוי, תראו, את הבעיה עם הפלסטינים צריך לפתור. כשיהיו אנשים כאלה, כשהוא יהיה אמיתי, תראו, את הבעיה עם החרדים צריך לפתור, עד כמה הוא יביא אנשים חדשים לחלוטין. אם כן, ליוסי כהן כאיש פרגמטי, יש סיכוי טוב, כי אני חושב שהעם לא הלך ימינה או שמאלה, כי עובדה שמצד אחד הסקרים אומרים שמעדיפים את גנץ, מצד שני אומרים לא רוצים מדינה פלסטינית, זאת אומרת, העם פרגמטי וזה מה שצריך היום. יהודה, אני מודה ברושם האישי שלי, אני הרבה פעמים לא מבינה מה יוסי כהן אומר. בכל מיני סוגיות כבדות, אני פשוט לא מבינה מה הוא אומר, ויכול להיות שאנחנו חיים פה גם בתרבות שהולכים ומתרבים הפוליטיקאים, שאנחנו לא מבינים מה הם אומרים, ואין להם דעה חד משמעית. אתה יודע, אנחנו יכולים עד מחר לבקר את השמאל הקיצוני או את הימין הקיצוני, אבל שם לפחות מדברים ברור. זה מעניין מה שאת אומרת. אני תוהה אם זה בגלל שהוא לא מדבר ברור, או שבגלל שאנחנו כבר כאנשים ששוחים בשכלי הפוליטי יותר מדי שנים, תמיד מחפשים עכשיו את הרגע. תגיד לי מה אתה, אתה ימין, אתה שמאל, אתה ביבי, אתה לא ביבי, ועמדות מורכבות, ראיתי זה על עצמי, לא פעם, קצת מוציאות איתנו מהאיזון. אז אולי זה מהמקום הזה. תראו, בסוף, ממה שאני יודע, היה לי שיחה עם איזה לפני כמה חודשים, אני חושב שיוסי כהן ברמה הפוליטית לא ייכנס כשנתניהו בסביבה. הוא לא רוצה להתחרות מולו. אז קודם כל בוא נדע מה קורה עם נתניהו, ואז נדע. דבר שני, גם לא למפלגת ימין, סטייל גדעון סער, נפתלי בנט, שילוב כחול? כך אני הבנתי. זאת אומרת, אני הבנתי שהוא לוטש את עיניו לליכוד עם כל הדבר הזה, עם כמובן בייס יציב וחזק וכל, ולא עוד הרפתקאות נפתלי בנט וגדעון סער, שראינו אותם מתחילים באיזה סקרים, 18 מנדטים, 20 מנדטים, וצונחים בסוף צניחה חופשית. מה שכן אולי, זה כאילו, איזה מין אפגרייד הוא מביא כאילו לתפקיד הזה, האיש. אז זהו. זה האירוע אולי קצת יותר מעניין. אבל שני, יכול להיות שהליכוד היום חסר לליכוד את ערך הממלכתיות. שמנהיגי הליכוד לדורותיהם, באמת היה חשוב להם שמיר, בגין, היה חשוב להם ערך הממלכתיות. יוסי כהן יכול לענות על ההגדרה הזאת, להבדיל ממה שנגיד קורה היום בליכוד היום? שאלה למי זה חסר? למצביעים שהמשיכו להצביע לליכוד למרות שהוא איבד את הממלכתיות הזאת? כן, אנחנו רואים כרגע שהליכוד לא, שוב, השבעה באוקטובר ולפי הסקרים, לפחות לפי הסקרים, אנחנו רואים שנתניהו והליכוד לא מצליחים להתרומם. אבל זה נתניהו והליכוד. אני חושבת שהשאלה היא באמת, נתניהו זה הליכוד. היום נתניהו זה הליכוד. זה בצלמו ובדמותו. את יודעת, יש אולי קנים קטנים של כאלה שמגלים איזה שהן עמדות עצמאיות. אז זה צריך להיות משהו אחר לגמרי בעצם. כלומר, כדי להכניס, בהנחה שיוסי כהן הוא משהו אחר לגמרי, מה שאנחנו לא יודעים עדיין, אז זה צריך יהיה באמת להפוך שם איזה, לעשות שם איזושהי רוויזיה מאוד מאוד עמוקה. זה לא רק אפשר להכניס אותו כדי להזריק טיפה ממלכתיות לאיזושהי מפלגה גובעת. אני חושבת שצריך שם, אם באמת זה משהו שרוצה, אפילו, זה אפילו לא שאלה של לנצח או לא. אם זאת מפלגה שבאמת רוצה לעשות טוב, כאילו, סליחה על המילה הטיפה אולי פשוטה הזאת, אבל באמת משהו שיוציא אותנו מהמצב הנוראי הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע, זאת צריכה להיות המחשבה. אבי, אני רוצה לשאול אותך, כי יש לנו היום ליכוד א', ליכוד ב', אין דרך אחרת להגיד את זה, האגף הממלכתי שכמעט נזרק בפריימריז האחרונים, הביתה מול האגף הניצי שכיכב מאוד בשנים האחרונות בליכוד, האם יוסי כהן הוא האיש לחדש את פני המפלגה, להכניס את הרוח החדשה, וגם שזה יתיישב טוב על השלד. עקרונית כן, צריך לקחת בחשבון שהוא בא גם מבית דתי, מסורתי, אני לא יודע אם הוא אשכנזי או מזרחי, אבל הוא גם מוסד, בא מהמוסד, אין יותר ממלכתי מזה. העניין הוא שהוא לא צריך להתאים את עצמו לליכוד, אנחנו לא צריכים לשאול את זה. אם הוא מתאים את עצמו לליכוד הבעייתי, כן, אמסלם ואנשים שראינו שזה לא עובד, אז לא צריך אותו. ואני חושב שאחד כמו יוסי כהן, אם יהיה לו את האומץ להגיד, אני בא לחדש את פני הליכוד, אני רוצה להחזיר את זה, לכן הוא אמר ימין ליברלי, לימים של מרידור ובגין ונתניהו המוקדם, אז בהחלט יש לו אפשרות להיות שם. אוקיי, טוב, אנחנו מסיימים את החלק הראשון, מיד הישראלים של אחרי השבעה באוקטובר, והפעם כיצד המלחמה מעצבת את התרבות הישראלית, הנה קטע קצר.
כבר לא היה לי כוח ברגליים לרוץ, הייתי בסטרס ובחרדה, ממש רעדתי בכל רגליים. אנחנו מסתובבות, מסתכלות אחורה, אנחנו רואות מחבלים עולים מהגבעה. אני יכול להגיד לך באופן אישי, כאילו שהגיע השביעי לאוקטובר, בעצם מבחינתי, זה היה שההיסטוריה דופקת לך בדלת ואומרת לך, הנה אני.